הריקוד צ'צ'אק, סרביה. יש הרבה סוגי צ'צ'אק, אנחנו בארץ רוקדים שניים, את הגודצ'קי ואת הצ'צ'אק הרגיל, כשאנחנו רוקדים חמישה חלקים, כל חלק פעמיים, ואנחנו מתחילים בחלק ראשון. ארבע ספירות כהקדמה, נשמע את זה במוזיקה, חלק ראשון. הצידה לאחור, הצידה לאחור. דילוג, דילוג, קדימה. אחורה שתיים על שמאל, קדימה, אחורה שתיים, אחת, שתיים, שלוש. עוד פעם, זה החלק הראשון שיחזור בריקוד פעמיים. הצידה לאחור, הצידה לאחור, פנימה בימין. שמאל, רקי, הימין. אחורה שתיים, נטר על שמאל, רקייה. אחורה שתיים, אחת, שתיים, שלוש, חוזר. שתיים, פנימה, ימין. שמאל, רקייה. אחורה שתיים על שמאל, רקייה בימין. אחורה שתיים, אחת, שתיים, שלוש. חלק ראשון. אנחנו פונים על קו המעגל ימינה. חילוב בימין, חילוב בשמאל. פנים למרכז פדבה, שתיים, שלוש. חוזרים שתיים, פדבה, שלוש. חוזרים שתיים, פעם אחת. חוזר, פעמיים חילוף ימין ושמאל. פנים למרכז, אחת, שתיים, שלוש. חוזרים אחד ופעמיים. חוזרים אחד ופעם אחת. חוזר, ימין, שמאל. אחת, שתיים, שלוש. חוזרים אחד פעמיים. חוזרים אחד, אחד. זאת אומרת, שלוש, שתיים, אחד. סימטרי. החלק השלישי, וריאציה לחלק הראשון. אנחנו נכנסים אותו דבר על קו המעגל קודם כל. בחצי קשת, ימין, שמאל, רקיעה. אחורה שתיים על שמאל, על ימין. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. שוב, יש הבדל קטן, אנחנו יוצאים החוצה בשני דילוגים. עוד פעם אחת רק להסתכל. אחת לאחור, אך בעיגול. ימין, שמאל, ו. אחורה שתיים על שמאל, על ימין. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, חוזר. שתיים, חצי קשת וימין. אחורה שתיים נטר, נטר. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. זה היה החלק השלישי. שוב, כאמור, כל חלק פעמיים. חלק רביעי, אנחנו מנטרים על שמאל לצד ימין על קו המעגל. ושלוש בעיטות עדינות. אחת, שתי בעיטות. אחת, בעיטה אחת. למעשה, וריאציה על החלק השני. גם שם היה שלוש, שתיים, אחד. גם פה, אחת ושתיים. שלוש בעיטות עדינות. אחת, שתי בעיטות, אחת, בעיטה אחת. בדיוק אותו עיקרון, וניטור על שמאל. על שמאל, פעמיים, שלוש עדין חוזרים. ופעמיים, ופעם אחת, חוזר. שתיים, שלוש, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, אחת, יפה. זה כל החלק הרביעי. החלק החמישי וריאציה על החלק הרביעי. אחת, שתיים. שתיים, אחת ו... אחת, אחת, אחת ו... חוץ משתי הענפות הראשונות, כל השאר רקיעות. שוב, אחת, שתיים, אחת, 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 וגם החלק הזה חוזר. אחת ו... אחת, אחת, והריקוד מתחיל מהתחלה, כל חלק פעמיים. הסיום, אחרי שרקדנו כל הזה פעמיים, כל החמישה חלקים, הצידה לאחור, צידה לאחור, פנימה, שתיים, והו! כולם צועקים, או, ידיים למעלה, סיום הריקוד, צ'צ'אק, יופי של ריקוד, סרביה. Shalosh. 22.